בעזר השם ביום רביעי הקרוב, ה' באדר, נקיים מפגש בשידור חי לכבוד חודש אדר, בוא נשוחח ביחד על הסוד הגדול של השמחה והאפיטימיות בחיים. איך מגיעים לשמחה אמיתית, לא שמחה מזויפת. שמחה שפורצת את ההגדרים וההגבלות והופכת אותנו לאנשים אחרים או לנשים אחרות. לא חיוך ושמחה מזויפת, לא הדחקה, לא דיבורים מנותקים. איך מגלים את עומק הנפש. יהיה אפשר גם לשאול שאלות כל מי שרוצה, ובעזר השם נענה ונשוחח ונתוועד ביחד. זה מפגש ראשון של קהילה מיוחדת שאנחנו מקיימים, שבה אתם תוכלו להיות חברים ובעזר השם ליהנות ולשגשג ולצמוח במפגשים קבועים שיתנו טעם אחר ומשמעות פנימית לחיים שלנו כיהודים, למצוות שלנו, לחיי היום-יומים, לחיבור שלנו עם השם ועם עצמנו ועם אהובינו, לחגים, לתפילה, לתורה. אני מזמין אתכם להירשם בלינק ולהיפגש יחד ביום רביעי ה' באדר בעזר השם יתברך.